אנחנו נמצאים היום בסכנין, התארחנו אצל ראש העיר בסכנין, מר מאזן גנאים, היה שם ראש מועצת דיר חנה, ראש מועצת עראבה מנדה, והמטרה שלנו הייתה להציג נתונים. אחת הבעיות, כפי שאני רואה אותם, זה שהמשטרה לא מספיק מסבירה את עצמה בתוך המגזר. הצגנו בפני ראשי המועצות וראש העיר את הנתונים השנתיים של המחוז הצפוני, ואנחנו עומדים לרשותכם. רק מילה אחת לפני השאלות. המחוז הצפוני במתכונתו הקודמת היה מחוז ענק. הוא היה פי 3 יותר גדול מכל מחוז אחר בארץ. וכשהמפכ"ל נכנס לתפקידו, יחד עם השר החדש, החליטו לפצל את המחוז הצפוני לשניים. יש היום מחוז צפון ומחוז חוף. אנחנו עדיין נשארנו עם 80% מהשטח, כאשר עיקר האוכלוסייה שלנו באה מתוך המגזר. אין יותר מרחבים, יש מחוז מול תחנות, ולכן הפעילות שלנו היא הרבה יותר אינטנסיבית, וזה בא לידי ביטוי גם בנתונים. אני עומד לרשותכם, ובבקשה, כל מי שרוצה לשאול, אנחנו מוכנים. דלה שומר מעיתון פרלמן ובאתר פאנט. אני מדבר באופן כללי, לא להיכנס לכפר ספציפי מסוים, אני מדבר על תחושת הביטחון האישי של כל בן אדם בכפר. היום היא עבדה, אנשים מאחלים לימי המוכתרים שהיו יותר בטוחות מהיום. למה? בנתונים שאנחנו הצגנו היום, ואני מדבר רק על נתונים מתוך המגזר, רמת האלימות ירדה בעשרות אחוזים לעומת שנים קודמות. גם בתחום אירועי הירי, גם בתחום עבירות הרכוש, גם בתחום תאונות הדרכים. כמעט בכל פרמטר שאנחנו בודקים אותו, הנתונים ירדו פלאים. לעומת זאת, העלינו בעשרות אחוזים את כתבי האישום, את מעצרי תום הליכים. זה בא לידי ביטוי אך ורק בתחושת הביטחון של האזרח. מי שרוצה ומאמין שתחושת הביטחון יכולה לבוא בדרך אחרת, טועה. כמות כתבי האישום, כמות המעצרים, כמות תום הליכים, כמות האירועים שירדה כמעט בשליש לעומת שנים קודמות. אם יש משהו שיכול להביא לידי ביטוי את נושא תחושת הביטחון יותר מזה, אני כאיש משטרה הרבה שנים לא מכיר. בכל זאת, כמה מקרי רצח מראמה, עראבה, שעב וגם ג'דיידה-מכר, ועדיין אין אף פרשת רצח אחד שפוענחה. אז זה טעות קשה מאוד. בשנת 2012, מתוך כ-13 מקרי רצח שהיו מתוך המגזר, יש קרוב ל-70% תיקים מפוענחים. אני הצגתי את הנתונים האלה בפני ראשי המועצות וראש העיר. אנחנו מכירים את התחושה הזאת שיש בתוך המגזר, שמקרי רצח המשטרה מפענחת רק במגזר היהודי ואין פענוח במגזר הערבי. אז מול כל מקרי הרצח שהיו, קרוב ל-70%, 65% מהמקרים בתוך המגזר פוענחו. מישהו רוצה לשאול שאלות או שאני אמשיך לשאול? יש לי עוד שאלות. כן, כן. כבוד המפקד, יש בכפרים, בתוך הכפרים, המשטרה איננה, במיוחד שרכב ללא רישיון, ללא ביטוח לאומי, ביטוח לרכב, יש בעיה. מה תגובת המשטרה? קודם כל, אני חייב להגיד שברמה האישית הייתי רוצה לראות יותר שוטרים בתוך המגזר ממה שיש. יחד עם זאת, אנחנו קיבלנו במהלך השנה האחרונה במחוז הצפוני גם שוטרים לטובת שיטור עירוני וגם שוטרים לטובת המגזר. יש לנו 60 שוטרים שקיבלנו כאורגן שפועל מתוך תחנת נצרת. יש כוונה לתת לנו עוד 60 שוטרים שיעבדו בכרמיאל לטובת הכפרים ראמה וכל הכפרים, מג'ד אל-כרום, שזור וכל הכפרים שבסביבה. אני חושב שזו תוספת כוח רצינית מאוד. ברמה האישית, אם היית שואל אותי, הייתי רוצה לראות יותר שוטרים שם. הייתי רוצה לראות יותר אכיפה.
אני חושב שחשוב מאוד שהאכיפה תהיה שוויונית בין המגזר היהודי לבין המגזר הערבי. אנחנו עושים מאמצים גדולים מאוד בתחום תאונות הדרכים. גם פה, למחוז הצפוני, יש הישגים בלתי רגילים בטיפול, גם בהרוגים. כמות ההרוגים ירדה בשנה האחרונה לעומת שנים קודמות. התאונות החמורות, התאונות הקשות, אנחנו עושים הרבה מאוד מבצעים בתוך הכפרים, גם טרקטרונים, גם כאלה שנוהגים ללא רישיון. עושים פעילות נגד עברייני כביש, נגד בריונות, ואני חושב שגם פה ישנם הישגים. אם אתה שואל אותי, אנחנו צריכים לעשות יותר מזה. יש לי שאלה, כבוד המפכ"ל. שאלתי על הכשרת השוטרים. איך אתה רואה את ההכשרת של השוטרים שעובדים היום במגזר הערבי? חשוב מאוד שהשוטרים שעובדים בתוך המגזר יהיו שוטרים ותיקים, שוטרים עם ניסיון, גם ערבים וגם יהודים. יש לנו שוטרים קהילתיים. המדיניות, כפי שקבע אותה המפכ"ל, זה שיטור מבוסס קהילה. שיטור מבוסס קהילה זה אומר שהשוטר הקהילתי, יחד עם ראש הרשות במקום, יושבים ביחד, מעלים את תוכניות העבודה ואוכפים בתחום שמעניין את הרשות. אם זה בתחום איכות החיים או בכל תחום אחר, בתחום הרישוי, ונעשית פעילות בעניין הזה, ואני חושב שלכן השוטרים שבאים צריכים להיות שוטרים מקצועיים, שוטרים שיש להם הרבה ניסיון של עבודה עם קהילה, וזאת המטרה שלנו. שאלתי השנייה, כבודו, על העיר נצרת, איך אתה רואה את המצב היום בעיר נצרת, וגם על הנשק הלא חוקי שכולם מדברים עליו, הרבה נשק בנצרת מדברים, מה אתה יכול לומר לנו על זה? אנחנו הוספנו לתחנת נצרת, בנוסף למה שהיה להם, 60 שוטרים שפועלים בתחנה לטובת תופעות שאתה מדבר עליהן. הוספנו שיטור עירוני שנמצא בתוך נצרת. אירועי הירי ירדו בעשרות אחוזים. אני רוצה לתת לך דוגמה על כפר עילוט. לפני שנה היה מעל 40 אירועי ירי רק בכפר עילוט. לפני שנה. השנה אנחנו סופרים מתחילת השנה ועד היום סך הכל 7 אירועים. זה התוצאה של הפעילות שאנחנו עושים בתוך המגזר כדי להוריד את אירועי הירי ואת האלימות. איך אתה רואה את עבודתו של מר חמו בנצרת? אני חושב שמפקד התחנה עושה יחד עם המפקדים שלו והשוטרים שלו עבודה מצוינת, עבודה שבאה לידי ביטוי בנתונים של התחנה, בהישגים של התחנה. אני מאוד מעריך גם אותו וגם את כל מי שנמצא שם בעשייה הברוכה שהם עושים. יש פעילות מיוחדת לקראת החג? כן, קודם כל זאת הזדמנות כמובן לברך את תושבי המגזר הערבי בחג שמח לקראת חג הקורבן. אנחנו מתכוונים להיערך בסוף שבוע הזה. מפקדי התחנות צריכים להציג לי תוכנית כיצד הם נערכים לקראת החג, חג הקורבן, כדי שגם תוכלו לחגוג וגם כמובן שישמר הסדר בכפרים וביישובים.